הלאה, שלב, שלב, איך אתם נתאו? גדול נועה, גדול נועה, גדול נועה.
גדול נועם. גדול נועם. יופי נועם. סבג! טוב, רורי! הלאה, אליה! צא משם, צא משם! צא משם! תגיד! למה שהוא מסתכל על זה? אה, רואי! אה, נכון, אליה, לידור, כך, לידור!
אליה, אליה, אליה. כנס, לידור, כנס. כנסו, כנסו, תחוף פנימה, תומר. נועם, נועם, נועם. תבוא מפה. כן, ילד, כן. אורי, כנס! הלאה. אמן ואיתה מגיע לשם. טוב! Yeah!